טוב, אז יש לנו זוכה יקר, שהאמת היא עקב אחרינו לא מעט בטוויטר. זה שלך. תודה רבה. ובוא ספר לי איך הצלחת למצוא אותי. וואו, אז לא היה פשוט. קודם כל, הצלחתי לשכנע אותך להגיע לבאר שבע, זה השמחה. ואז פה ככה, בהפסקות של ההרצאה, רצתי למחשב הקרוב לבדוק איפה את בדרך, ואת פה ואת שם. והסתובבת בדוכנים, ויש פה הרבה בלגן הוא השקיע, הוא ממש השקיע. בסוף מצאתי אותך יושבת בפינה, בבית הסטודנט. כל הכבוד, וזיהית אותי לפי הלפטופ הוורוד? הלפטופ הוורוד זה היה הכי. איך הצלחת? וגם ראיתי אותך בווידאוים הישנים, כי אני עוקב אחריך כבר איזה יומיים. ואיך הצלחת באמת לאתר את המיקומים שלי? כל פעם חיפשת מחשב? התמונות, כן. יש לנו מחשבים בקמפוס, אז אפשר כל פעם תחנה אחרת, וחפשתי ככה זריז בטוויטר, ושמך בישראל? אהוד, תספר לנו מה אתה לומד? אני לומד הנדסת תעשייה וניהול, שנה ב', עובדים אבל... ואיך פה בקמפוס? איך האווירה? האווירה נהדרת, כמו שאולי צריך לראות, יש פה את ההפנינג בפתיחת שנה, יש לנו עבודה נהדרת שעושה המון דברים, וכיף ללמוד פה. קצת קשה בבוקר, כיף בערב. והשאלה הכי חשובה, את מי תיקח לצימר? שאלה יפה, יש כמה אופציות, בוא נגיד עוד לא סגור, ואנחנו נראה.